לא, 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 מתנדנד לי בחמור. ילד! מה? ילד רוצה לקנות מנה חמה מאוחה? כן, כמה עולה? בשבילך, ילד זר שאני לא מכיר ולא ראיתי בחיים, חינם, אתה כמו משפחה בשבילי. היי, אני קונה עם זה בחינם. הנה כך, ילד חמוד. אני איך המנה החמה הזאת עשתה לי יוצא מדי. עכשיו אני עומס ברחוב. לפחות נסעתי את החולצה הזאת על הרצפה. צדקה. הנה, קח! סבתא שושי תיתן לך 1,000,000 שקל. תודה רבה. סוף סוף נהייתי עשיר. קניתי מעיל, נעליים, טלפון. תראו גם את הבית שקניתי. וגם את החמור. המטרה שלי זה להרוג את הבן אדם הזה. הזה שהביא לי מנה חמה. איפה הבן אדם הזה? אתה רוצה ממני, ילד? אתה זוכר אותי? אני הילד שמכרת לו את המנה חמה בשנות 2000. זה אתה? איך נהיית כזה עשיר? המנה חמה אמורה לעשות אותך הומלס ברחוב. לא עניין לך. מה אתה אומר על זה? המילים האחרונות שלי. תקנו מנה חמה!